טוב, נעבור למיזם ישראלי שיכול להציל חיים. אודי נקר, מנכ"ל ושותף, מייסד של המיזם הזה שנקרא ביטי. זה בעצם מוצר רפואי שאפשר לקנות אותו ב-20 דולרים בלבד, פחות מ-80 שקלים, והוא אמור ללמד את כולנו איך לעשות החייאה כמו שצריך, כך אפשר להציל לא מעט חיים. הנה הוא מדבר. 88% ממקרי דום הלב קורים בבית, כאשר החייאה אפקטיבית יכולה לשלש את סיכויי ההישרדות של הנפגע ולמנוע נזק מוחי בלתי הפיך. המצאנו את ביטי מתוך החזון להנגיש לכל אדם את הידע, היכולת והביטחון להצלת חיים. חשוב. בהחלט. טוב, עכשיו בואו נדבר על ג'י.